טבלה מעניינת, וכפי שנראה פה לפני זה מה שמופיע באינטרנט, שר הבריאות אלי שנוסיף, קרי אף אחד לא יכול לומר אם יהיה גל שלישית או לא, ואם נמשיך להשתולל אז יהיה גל שלישי, מעניין? נו. מה קורה בארצות הברית? בארצות הברית כבר חווים את הגל השלישי של הקורונה, נחשו מה? עושה רושם שהוא הולך להיות יותר קטלני, הוא מסוכן מהגל הראשון והשני, ומחים הפסופים חורף אפל של מחלות מוות, זה נבל החדשות. אם כן, מה אומרת הטבלה? מאוד מעניין, מה שמופיע בה, במחל בתורה, גל שלישי בא, כן? גל שלישי בא, והסכנה כמובן, הגל השלישי של קורונה, שמופיע קורונה פה, השנה גם תפשין פי א', המעניין ביותר כמובן שקפיץ, שאנחנו רואים בהרבה מקומות, במקומות האחרים שעושים יוטיובים, שצרעת נגע באותו מקום, מה שברור שמרמז ומלמד על הקשר של הקורונה לצרעת, בעצם שניהם משמיים, מלמדים על, לצערנו על מצב העולם, כידוע, בעצם המדרש אומר על צרעת שהיא באה בגלל שבע סיבות, ואחד מהמדינים של הריות, וידוע שהריות זה הדברים החמורים ביותר, בייחוד משכם זכר, שזה אחת הסיבות, כפי שחזל אומרים, למבול, שהשחית כל בשר, וכתוב בפירוש, והמדרשים זה המשכם זכר, וזה שהביץ המבול ל-40 יום, גשם של 40 יום שהביא למבול ל-40, הקדוש ברוך הוא עשה את זה לרמז, אתם גרמת לי להשחית בריאות של 40 יום, בלדות, וברים, אז אני אשחיל לכם את העולם, וזה מה שקרה. עכשיו אומרים חזר, לא יהיה מבול של מים בכל העולם, אבל כפי שמדרש אומר בשיר השירים, מבול של דבר, כלומר מגפות, כל דבר למעשה יהיה, כפי שחזר אומרים שם, סמוך לביאת המשיח, מביא קדוש ברוך הוא דבר גדול לעולם, כן? וזה כמובן להוריד את העולם כולו, לתשובה שיש משגיח ובארצות הברית כבר שני שליש מאמינים בזה. כמה שלא יאומן, מופיע פה גל שלישי בעצב של פעל של קורונה, ומעניין בהגבלה ככה בגדול, ההצרה, זה ההצרה הגדולה, כן, הצרה, שמה שכתוב, או בתורה בחוקותיהם, לא תלכו, בחוקים של הגויים של ארצנו הרבה, מביאים אותם מארצות הברית את החוקים, ואת המשפצה יצעשו את חוק, קצת ישמרו חוקים, זה בדרך כלל עניינים של הריות, ללכת בהם, אני השם אלוקחים, שמרצים את חוק, קצת מצפצה, שיעשה אותו אדם בחי בהם. אם כן, תומה, נשכב זכר, דברים שגורמים לצרת, לקורונה, כל זה מעניין ביותר. ככה שהדברים האלה באמת, שבארצות הברית, שידוע מה שקורה, הימים האלה זה מפחיד, ממש באמת מגפה משתוללת והמון נדבקים, חולים, הרבה מתים, בהחלט לא פשוט המצב, אולי באמת כדאי לעורר, אבל גם גויים, יש להם שבעה מצוות בנוח, ואחד מהם החמורים ביותר זה עניינים של הריות, זה מה שהסכנה לכל העולם למעשה עכשיו, כן? כן, טבלה חשובה ומעניינת ביותר לימים אלה.